הציור הכי הייטק שאני עשיתי, והוא לא ציור. הוא הדגמה של איזושהי פעולה של הציור שלי, שהוא נקראת עבודת פליפ. זה בעצם שני ציורים שעברו איזושהי תהליך של הדפסה על סיבים פלסטיים כאלה, ואז מה שקורה, אנחנו רואים את שני הציורים באותה העת, ובמהלך של 180 מעלות תנועה סביב העבודה, אתה מגלה בכל רגע ולפעמים דימוי אחר, ולפעמים מגלה את שני הדימויים ביחד, וישנו איזשהו אפקט של בוהק כזה, של סינבור כזה, שהעין מקבלת מהאובייקט. זה מין פעולה כזאת שאני מנסה להשיג בציור, זאת אומרת, משהו שקשור בצבע, באור, במובן הזה אפשר כאילו לקחת את זה באמת למקום המקומי, כאילו לציור הישראלי, שאני לא מכירה פעולה כזאת בציור ישראלי, אבל יש משהו כאילו באור הישראלי שתמיד העסיק אותי, ואף פעם לא ידעתי עד כמה הוא מעסיק אותי, עד שלא הצלחתי לעשות משהו שהוא בעצם בפועל בא ממקורות של פעולה של ציור. אבל מה שיפה לפעמים בדברים שכשהם מצליחים, הם מצליחים לענות על כל מיני, או להתחבר לכל מיני תחומים שהם גם זרים לפעולה של ציור, הפשוטה של ציור. אז במובן הזה זה עבודה הייטק, אבל היא לואו-טק, זאת אומרת, זה לואו-טק ישן, זאת אומרת, זה כרטיסים כאלה, זה מתחבר לפעולה מאוד מאוד קדומה של הייטק, זאת אומרת, וזה מתחבר גם לדברים שקשורים באנימציה, שזה תחום שמאוד מעסיק אותי גם לאורך השנים, בציור שלי. מה זה? אנימציה במובן של הנפשה, כאילו animated באנגלית, כלומר לא דווקא סרט, אלא הדבר שקם לתחילה, כאילו הקו שמקבל איזשהו, יש את זה היום בסרטים כאלה של שלושה ממדים. יש שם משהו מעניין, שאותי אישית באופן אישי מאוד מעניין. לא אוהבת לראות אותם, אבל יש שם משהו מעניין. ביחס לציור, או ביחס... יש אחרי צילמות שהעבודה גם תעשה למחשבות לצפים, אני יודע, יסד באיזשהו אופן איזשהם דברים חיצוניים, כמו, אני יודע, דברים פוליטיים, או דברים אחרים. האמת, התכנים של הציור, התכנים של הציור שלי הם עוסקים בעצמם, זאת אומרת, הם עוסקים בפעולה של ציור. זה כאילו ציור למתקדמים, לא למתחילים. למרות שאני מכירה הרבה מתחילים שנהנים מזה. אבל הוא דורש איזה סוג של הבנה ופתיחות. פתיחות במובן הרחב, אבל אין בציור שלי פנייה לתחומים של הסברה. הוא לפעמים מסביר את עצמו, זה הצד החלש שלו לפעמים, אבל גם מזה הצלחתי להשתחרר. מפאת הבעייתיות הזאת, לפעמים אני נוטה להיות דידקטית, קוראים לזה. נגיד, הציור הזה שתלוי כאן, יש לו רמה מסוימת של דידקטיות, כאילו, הוא מנסה להסביר איך צריך להסתכל על ציור שלי. משהו כזה. הוא מסביר את הפעולה. הוא כאילו מסביר את הפעולה של ציור שלי. מה, הוא ממש... אני רוצה להסתכל עליו.
מכבידה. זה לא כובד, זה משהו שקשור בדיאלוג בין צופה לאובייקט, כלומר, דיאלוג חוקי. אני לא פורצת את החוקים, זה בתוך הפנים של השפה, מה שנקרא, המודרנית, כלומר. ולא, כאילו בכלל, השפה עבר של אומנות, של פעולה, של אובייקט, כלומר, אובייקט שהוא ציור, לא משהו אחר. יש לו עתיד לציור? לא שלך. יש לו הווה. יש לו הווה מעניין, כן. אני, לציור שלי יש הווה מרתק. כלומר, זה... בוודאי, זאת אומרת, גם כשאתה מסתכל על עבודה שהיא פייפייה, שנעשתה במאה ה-15 או המאה, לא משנה מה, זה ציור בהווה. זה מה שיפה בציור. שאין לו זמן. מה? אין לו ספקות שלי. ציור חי. אתה מדבר על, על, על מה קורה בעולם? בסדר. יש בעיות. לי אין. זאת אומרת, לא במובן השחצני. זאת אומרת, זה... ציור הוא כאילו, הוא דבר יפה. זאת אומרת, יש לו בעיות היום. הרבה בעיות. אבל... אבל יש פה ושם הצלחות, שזה מה שצריך, כאילו, לא צריך יותר מזה. זה פאנצ'ליין. מה? בסדר? זה היה פאנצ'ליין. אוקיי. יאללה, סדר. הפתעת אותי.